שלום, אני שי מויקימדיה ישראל, והיום נדבר על קישורים חיצוניים בויקיפדיה. אנחנו מוסיפים קישור חיצוני לפרק שמטרתו לספק העשרה לקוראים סביב נושא הערך. אם זו המטרה שלכם, אתם במקום הנכון, ובואו נראה איך אנחנו מוסיפים קישורים חיצוניים למטרת העשרה של הקוראים. אנחנו נדגים את זה באמצעות הערך פאול יוליוס רויטר, ערך שנבחר באופן אקראי, ולצורך ההדגמה נוסיף לערך הזה קישור למאמר ששמו רויטר בונה רכבת, שבעצם מתאר איזושהי אפיזודה בחייו של רויטר שנראית לי רלוונטית לערך עליו. אז בואו נראה איך עושים את זה, ואנחנו חוזרים לערך בויקיפדיה. כמו בכל מקרה שבו אנחנו רוצים לערוך או לשנות ערך, אנחנו נפתח קודם כל בלוודא שאנחנו בחשבון המשתמש או המשתמשת שלנו, ובדף הרצוי בתוך ויקיפדיה העברית. לאחר מכן ניכנס למצב עריכה, ובעצם עכשיו אנחנו יכולים להוסיף קישור חיצוני. איפה נעשה את זה? אך ורק בפרק שכותרתו קישורים חיצוניים ונועד למטרת ההשערה. זה המקום הנכון עבורנו וכאן נעבוד. בתוך הפרק הזה איפה נוסיף את הפריט שלנו? אנחנו רואים קודם כל שהפרק בנוי כרשימה של תבליטים, ואנחנו נוסיף תבליט או סעיף נוסף ברשימה. אם אין לנו שיקולים מיוחדים, פשוט נוסיף את זה בסוף הרשימה כסעיף נוסף. אנחנו נוסיף את זה במקום אחר אם יש שיקולים אחרים, למשל אם מדובר במקור מאוד מאוד משמעותי ומרכזי, אנחנו נוסיף אותו יחסית למעלה. אם הוא מתקשר לאחד המקורות שכבר מצוינים פה, אנחנו נוסיף אותו בסמיכות לאותו מקור שכבר מצוין. במקרה הנוכחי אין חשיבות מיוחדת למיקום, אני פשוט מציבה את סמן העכבר בסוף השורה שאחריה אני רוצה להוסיף סעיף, במקרה זה השורה האחרונה, ולוחצת במקלדת על Enter. ועכשיו אני רוצה ליצור סעיף נוסף ונשאלת השאלה מה תוכן הסעיף הנוסף הזה. התשובה היא קודם כל לא כתובת ה-URL של הדף האינטרנטי, כלומר אני לא אקח את הכתובת הזו ואשתול אותה כאן. קודם כל זה לא יפה ולא אסתטי, הסיבה המהותית יותר היא שזה לא ישרת כל כך את הקוראים שלי, כי הם לא ידעו האם כדאי להם לגשת לדף הזה. אני רוצה לספק להם קצת פרטים על הדף כדי שהם יוכלו להחליט האם לבצע את הפעולה וללחוץ קליק כדי להגיע אל הדף. לצורך כך אני מספקת את הפרטים הבאים, כמו שאתם רואים אפשר לראות פה דוגמאות כבר רלוונטיות, אז הפרטים יהיו שם יוצר או יוצרת התוכן, במקרה זה כותב המאמר, שם הדף האינטרנטי המדובר, במקרה זה כותרת המאמר, ושם האתר שבו זה פורסם. אז אני הולכת לדף האינטרנטי ודולה מתוכו את הפרטים, לצורך ההדגמה כבר הכנתי לי את המידע, אני מדביקה את מה שהכנתי כאן, רואים זה שם כותב המאמר, שם המאמר שהוא שם הדף האינטרנטי שלנו, והאתר שבו זה פורסם. במקרה הנוכחי זה מקרה מיוחד, כי בעצם האתר שאב את התוכן מכתב עת שבו פורסם במקור מאמר, ולכן במקרה הזה שהוא כאמור לאו דווקא שגרתי, אני אציין גם איפה במקור פורסם המידע הזה. פה בסוגריים את המידע על הפרסום המקורי, ועכשיו בעצם אני פונה להפיכת הטקסט הזה למה שנקרא היפרטקסט, כלומר יצירת קישור לדף האינטרנט המבוקש. לצורך כך אני בוחרת רק את המילים שמציינות לי את כותרת דף האינטרנט המבוקש, במקרה זה רויטר בונה רכבת. ואז אני הולכת לדף האינטרנט וזה השלב שבו אני מעתיקה את כתובת ה-URL, אני חוזרת לדף שלי בויקיפדיה, וכעת לוחצת על הכפתור עם סימן השרשרת, כפתור קישור. בשורת החיפוש פה אני מזינה פשוט את כתובת ה-URL על ידי הדבקתה, ואז אני רואה שהמערכת זיהתה שמדובר באתר חיצוני, זה הזמן שלי ללחוץ על כפתור הסיום, ובעצם בזאת סיימתי את יצירת הקישור. אז אתם כבר יודעים 99% מהתורה. בואו נלמד עוד קצת כדי שתשלימו את הלמידה בנושא הזה. דבר אחד שאני רוצה להגיד זה שכמו שאנחנו רואים למשל במקרה הזה,
מקובל גם לפעמים להפוך את שם כותב או כותב את המאמר או יוצר או יוצר את התוכן לקישור לערך בויקיפדיה העברית, לא דף חיצוני אלא ערך בויקיפדיה העברית שעוסק בהם. למשל כאן, אם אני אלחץ אני אגיע לערך ויקיפדי שעוסק בשאול גינזבורג. כנ"ל לגבי שם העיתון או האתר שבו פורסם המידע. אז בעצם אם אתם רוצים ליצור קישורים לערכי ויקיפדיה שעוסקים בשם היוצר או היוצרת של התוכן או האתר, פנו לסרטון שלנו שעוסק בקישורים פנימיים ותלמדו איך לעשות את זה בקלי קלות. הדבר האחרון שאני רוצה לומר זה שלפעמים יקרה שאני מגיעה לערך בויקיפדיה ואני רוצה להוסיף לו קישור חיצוני לצורך ההשערה, אבל מגלה שחסר לי הפרק הזה. בואו נראה דוגמה. ערך על הוגת הדעות וחוקרת החסידות יהודית קוק, ערך מעניין, אבל בסופו לצערנו אין מעל הפרק הערות שוליים, לא מופיע פרק ההשערה קישורים חיצוניים. במקרים כאלה אני אוסיף באופן ידני את הפרק קישורים חיצוניים. קודם כל אני אצור כותרת, אני פשוט אכתוב את המילים קישורים חיצוניים והפוך אותן לכותרת, ואז מתחת לכותרת אני אצור רשימת תבליטים, אותה רשימה עם סעיפים, וכך אני אוכל בעצם להגיע למצב שאני יכולה להוסיף עכשיו את הקישור שמעניין אותי. איך לייצר כותרת ורשימת תבליטים? אם אתם מרגישים לא בטוחים בנושא הזה, תנו לסרטון שלנו שכותרתו היא סרגל העריכה. שם תמצאו הסבר בנושא. אחרי שתעשו בעצם כותרת ותיצרו רשימת תבליטים עם סעיף אחד ריק, תוכלו להמשיך כמו שעשינו כאן ולמלא את הסעיף הזה בתוכן וליצור קישור חיצוני לדף המבוקש. זה בעצם כל התורה כולה עכשיו, ובזאת אנחנו נסיים את הסרטון שעסק בהוספת קישורים חיצוניים למטרות ההשערה. אני מקווה שהסרטון היה מועיל עבורכם, מזמינה אתכם כבר ליישם את מה שלמדנו פה ולהוסיף קישורים לערכי ויקיפדיה, וכמובן גם להמשיך לסרטון הבא שלנו, סרטון שיעסוק בהוספת קישורים לערכים בויקיפדיה בשפות לועזיות. אז תודה שהייתם איתי עד עכשיו ולהתראות.